ברכות הבית שלנו עשויות מבטון איכותי והן משדרות עוצמה, יציבות ומשמעות עמוקה. הן מתאימות לכל מקום בבית, הסלון, המטבח או אפילו הכניסה. אנחנו מציעים מגוון רחב של ברכות כמו מזמור לתודה, ברכת הבית, אשר יצר, מודה אני, ואפילו אפשרות לברכה בהתאמה אישית, כזו שמדברת בדיוק אליכם. המראה של הברכות הוא מינימליסטי, קלאסי ונקי, עם דגש על המילים המשמעותיות מתוך הטקסט של הברכה עצמה, מה שמוסיף לה עומק תרבותי וחיבור למסורת. 3 צבעים לבחירה, אפור, לבן ושחור, כך שתוכלו להתאים אותה לסגנון העיצובי שלכם. המידות הן בדיוק בגודל הנכון, 23 סנטים על 19, כך שהיא תשתלב בצורה מושלמת על המדף, הקיר או השולחן. אבל זה לא רק העיצוב, זו גם המתנה המושלמת לאנשים שאתם אוהבים. הברכות שלנו הן דרך נפלאה להעניק משמעות, חיבור אישי לבית או לעסק של מישהו יקר לכם. אז למה אתם מחכים? הכניסו משמעות ועיצוב וייחודיות לבית שלכם עם הברכות שלנו. הזמינו עכשיו ואנחנו נכין עבורכם את הברכה שתשדרג ותרגש כל חלל. ברכות הבית מביטון כשעיצוב פוגש נשמה. Daria Concrete designed the new